תכירו את יס פלוס, הטלוויזיה החדשה של יס עם אפל טיווי, המציעה חוויית צפייה חדשנית בסדרות והסרטים מהטובים בעולם. אז רגע לפני שאתם מתחילים, בואו להכיר קצת יותר מקרוב את חוויית הצפייה החדשה שלכם. השלט החדש בנוי עם טאצ'פד, משטח החלקה, המאפשר לכם לנוע בקלות שמאלה, ימינה, למטה ולמעלה. נגיעה קלה על המשטח תזיז אתכם צעד אחד בכל כיוון. כדי לבחור בתוכן, לוחצים קליק במרכז ומגיעים לעמוד הסרט או הסדרה. קליק נוסף על הפרק והתוכן מתנגן. בזמן צפייה אפשר ללחוץ על כפתור הפאוז ולחזור לצפייה בלחיצה על פליי. כפתור התפריט יחזיר אתכם תמיד מסך אחורה, ולחיצה ארוכה תוציא אתכם מ-YES פלוס. לחיצה ארוכה על כפתור הטלוויזיה תאפשר לחבות את כל המכשירים המחוברים. כאשר אתם נמצאים בערוץ כלשהו, תוכלו להחליק למעלה כדי להעלות את פאנל המידע, או למטה כדי להסיר אותו. עכשיו אפשר לדפדף בין ערוצים ולראות מה משודר כעת. קליק במרכז והתוכן יתנגן. בגלילה ימינה תגיעו לאזור הקטשאפ, תכנים שכבר שודרו למי שפספס. בגלילה שמאלה תוכלו לראות את התכנים העתידיים. בקליק ארוך במרכז תעלה שורת פעולות מהירות, כולל אפשרות להקלטת סדרה וחזרה לערוץ הקודם. כאשר צופים בסדרה, אפשר להחליק למעלה ולהציג פאנל עם שאר פרקי הסדרה. בלחיצה ארוכה תוכלו להגיע לפעולות מהירות נוספות. וזה הזמן לעבור לתפריט הראשי, שער הכניסה שלכם לעולמות החדשים של YES פלוס. עמוד הבית הוא האזור האישי שלכם עם התכנים הכי חדשים ומדוברים. הפרקים בהם התחלתם לצפות וסרטים הממתינים לצפייה. רשימת הצפייה שיצרתם והערוצים המועדפים שלכם. בלחיצה ארוכה אפשר להוסיף או להסיר ערוצים מהרשימה. זהו, עכשיו כל מה שנשאר לכם הוא לקחת את השלט וליהנות מחוויה צפייה מדהימה. פלוס. YES פלוס, הטלוויזיה החדשה של YES.